לכם, אנחנו במשדר מיוחד בעקבות מתקפת רקטות בדקות האחרונות לעבר ישראל. לפני בערך כ10 דקות, אולי רבע שעה, החלו מטחים של שיגורים של רקטות מרצועת עזה לעבר כל חלקי הארץ. אזעקות נשמעות בדקות האחרונות כמעט בלי הפסקה. צריך לא את הסיסמאות והשלטים, לא צריך הרבה, רק דבר אחד פשוט, תן לי מוזיקה טובה, חויה ואני מבסוט. אתם יודעים שבשישי שהסתובבתי בחוץ אז היו לי תחושות שיהיה משהו? נו, מה הם רוצים ממני ב6 בבוקר עכשיו? דווקא כשהגענו הם נזכרים? בגללך הם רוצים אותך. אני מעדיף להיות איתם מאשר להיות איתך. יאללה, לך. סתמו כבר שני מפגרים. מה אתן נבהלות? אני רוצה לבדוק מה קורה. מה אתה לא יוצא? מה קרה? אין חשמל. בדובר צה"ל מאשרים עכשיו שהיו מספר מקומות שבהן בוצעה חדירה של מחבלים לשטח ישראל. תמיר? תמיר! מה זה? מה קורה פה? זה לא מפסיק. תקשיבי, את לא מבינה, שמעתי שיש חדירות מחבלים בכל היישובים. כנסי לבית, סגרו את החלונות, יהיו בשקט. כולם, תהיו בשקט עכשיו. תושבים ממשיכים לפנות אליי ממש תוך כדי שאני מדבר איתך, ירון, ואומרים לנו, תמיר, אנחנו פונים למשטרה, אף אחד לא עונה, אנחנו פוחדים. מה זה? פעם אחרונה שאתה נוגע בי. אנשים שהיו בפנים מספרים שדברים כאלה הם לא ראו מעולם, יישובים שלמים שפשוט נמחקו. תקשיב רגע, אל תלחץ, אבל אם מישהו מנסה להיכנס, אנחנו לא יודעים לזה לקרות. ברור, אבל איך נעשה את זה? אני לא יודעת, אבל אם חס וחלילה מנסה מחבל להיכנס לפה, אנחנו נצטרך להרוג אחד את השני. את האמת, אמא, שמסכים איתך, אבל זה לא יגיע למצב הזה, נכון? אני לא יודעת מה יקרה, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. Without each other, it's just too hard. I don't wanna leave. דקה אחת אחרי השעה חצות אנחנו ממשיכים כאן במשדר הרציף הזה משעות הבוקר. ישראל במלחמה. היית שומע אותי, אולי היית יודע מה עובר עליי עכשיו. גופי כלוא בין כתליי, אם היית יודע, היית שומר עליי. קולי לוחש
בעוצמה, קורא לעזרה בבקשה. אני לא יכול לדבר, לא יכול לדבר בקול. בחוץ מלחמה, מחזיק את הדלת בכניסה. אני לא יכול לדבר, מחכה שיגמר הכל. אם הייתי יכול